אתה יודע, לפעמים שגבר יש לו טלפון ביד, ואני אומר זה לסיום. אני אומר לכם את זה. אני מכיר אנשים כאלה שאני מדבר איתם על זה. אני מבקש מהם לעשות את זה, שפעם בא יבוא הריב. אומר לו, אל תיקח טלפון איתך. אומר לי, אבל היא מתקשרת אליי בלי הפסקה. לאן היא מתקשרת? היא רוצה להמשיך לריב. או שאם אני אענה לה, אני אריב איתה יותר חזק. יודע מה אני אומר להם? אל תיקח טלפון. תניע, סע. אומר לי, ועדיף שהיא תדאג לך מאשר שהיא תריב איתך. נכון? העצה הכי טובה. עדיף שהיא תדאג לך ותזכר כמה בלעדיך היא לא יכולה, וכמה היא אוהבת אותך, וכמה רק אתה, וכמה היא לא יכולה בלעדיך, וכמה אחרי הכל את החיים שלה, רק תחזור, רק תענה לה, היא כבר לא יכולה. מאשר שתענה לה, היא תיכנס בך, אתה תמשיך להיכנס בה. זה העצה הכי טובה. אני רוצה שאחרי השיעור הזה רק שנייה אחת נעצור. נפגענו. לא אומר שלא נפגענו. לא אומר שאנחנו לא צודקים. אבל בוא שנייה אחת נעצור. ניתן הרגע להירגע. ניתן לזמן לעבור. ואחרי זה נחליט החלטה, בשקט. אף פעם אל תעשה דברים בריתך. מי היה חם בתורה? בנו של מי? נוח. שם חם ויפת. מי ביש את נוח? חם. חם בגימטריה כמה, אומר רבותינו מהקבלה? חם 48. כמה נוח? 48. לא, 58. מה ההבדל בין חם לנוח בגימטריה? 10. שם השם מה הוא? יוד. אומר ההבדל בין חם שחטא לנוח הוא 10. שנוח היה נוח לאחרים, היה חושב, היה עושה הכל בנוח, וחם היה עושה מחום. לכן ביש את אבא שלו וזכה לכללה לכל הדורות. תחשוב, שים את השם. שים את השם, שים לך 10 שניות להירגע. שים לך את הקודש הבריחו, את השכינה מולך. אל תהיה חם. אל תהיה חם. חם מתקלה לכל החיים. רבי נחמן אומר, צא. צא, תרגיע. צא, תירגע. אל תנהל שום קשר עם העולם. תהיה לבד. בדד יישב. שימו לב, בדד? כמה זה בגימטריה? זה רבי נחמן, לא אני. 10. רוצה לא להיות חם? תהיה בדד. זה רבי נחמן. רוצה לא להיות חם? שהוא היה 10 מנוח? תהיה בדד. זה 10. כועס, כואב לך. אתה חם. זה פתרון לחם? בדד. אין לי לספר, אני אספר לך אבא, בורא עולם מספר לך. בורא עולם אומר, אני אשמע אותך כפר עליך, אני אבין אותך. תירגע, תחזור הביתה, תמשיך. זה הפתרון, בדה. צא, תירגע. קרים את זה מהחיים, נכון? אני אומר, קרים את זה מהחיים. כולנו טוב נופלים טועים בזה. רק אחרי השיעור הזה נבין. אני חם? אם אני חם, אני לא נוח. ואם אני רוצה להיות בן חם לנוח ולהיות נוח, בדה. 10, 10.